ואנחנו עכשיו עם אלי סטרול ועם יורם ברייר, הם מה שנקרא סוקרים. פירושו של דבר שמי שעושה ביטוח, מזמין אותם כדי להעריך את התכולה של הדירה או את המבנה של הדירה או הבית. מתוך כך אנחנו מניחים שאתם, אלי ויורם, יכולים להעריך מה אפשר למצוא בבית ישראלי טיפוסי. האם זה הולך גם לפי מנהגי עדות? את מתכוונת חוץ מהאלקטרומניה, כי הישראלי לפני כל דבר ואחרי כל דבר אוהב חשמל, חשמל, צעצועים. הולך גם לפי עדות. כל עדה והמנהגים שלה. טורקים, כלי כסף. אין סוף כלי כסף. מזוודות של כלי כסף, שקים של כלי כסף. היקים, הבתים היפים ביותר. שרידים של תרבות אירופית שעברה מן העולם. הפרסים, שליחים כמובן. הפולנים, קריסטלים, קריסטלים, קריסטלים נוצצים בכל מקום. הרומנים אין להם כלום, הם השקיעו ביין. השקיעו ביין, בקושר ביין. וכך הלאה וכך הלאה. אבל כולם... אפשר לדעת מה נמצא אצלנו? זה אצלנו. הגרוזינים. הגרוזינים מצטיינים בהכנסת אורחים. אין אפשרות לבקר בבית גרוזיני מבלי לצאת משם חצי שיקור. מה שירחת או לא ירחת, שכח מזה. קודם כל, אתה צריך לשתות. הסיפור לגבי האישה הגרוזינית בבית גדול, עשיר ומפורסם בהרצלי הפיתוח, שהסתובבה אחריי עם מגש של פירות יבשים בכל חדרי הבית, כדי שאני אקח עוד פרי ועוד פרי, זה סיפור שאפשר לספר אותו הרבה מאוד פעמים. מה בעצם האוסף המדהים ביותר, או התכולה המדהימה ביותר שנתקלתם בבית? זו שאלה קצת קשה, אבל אחד האוספים המוכרים והמיוחדים ביותר שאני מכיר בישראל, זה אוסף של בקבוקוני הערכה לטבק סינים. זה אוסף של בקבוקי הערכה ש... נמדדים מהמאה ה-17 עד ימינו אנו, עשויים מחומרים שונים, מאבני חן שונות, משנהב, מעץ. איך אתם מעריכים דבר כזה? בדרך כלל בהסתמך על מחירים של מחירות פומביות, כמה פריטים כאלה נמכרו במקומות שונים בעולם, אוספים כאלה נמכרים מדי יום. זה לא, בעולם הגדול זה לא דבר נדיר. ישנם הרבה סיפורים שאנשים לא יודעים מה יש להם בתוך הבית. זה קורה? זה אמיתי? קורה. לי זכור מקרה אחד שהייתי בבית מסוים, ובין שאר הסיבובים שאני עושה בדירה, ואני עושה הרבה, אני רואה אגרטל של אומן צרפתי מאוד ידוע מסוף המאה הקודמת, מיל גלה. ואני אומר לה, גברת, תראי, יש לך אגרטל מאוד יפה, זה של גלה. אני אומרת לי, מה, זה שווה כסף? אני אומר לה, כן, זה שווה הרבה כסף. אומרת לי, כן, שווה הרבה כסף. את הבן זוג שלו נתתי בשבוע שעבר מתנה לחתונה. אני אומרת, כן, זו הייתה חתונה חשובה מאוד. לא, דווקא זוג ידידים. כמה זה באמת שווה, למשל? הארגרטל ההוא, זה היה די מזמן, הארגרטל ההוא היום שווה סדר גודל של 1,500 עד 2,000 דולר. מתנה יפה לחתונה. אני מתארת לעצמי שגם אלה שקיבלו את הארגרטל לא ידעו מה יש להם בידיים. אני לא יודע, אצלם לא הייתי. האם אתם נתקלים בתמונות מדהימות? כן. באחד ממושבות הדרום, אצל יהודי, מנותם יקי שנזכרתי קודם, מצאתי תמונה של אמן אוסטרי מאוד ידוע, שמו אוסקר קוקושקה, נמצאה 50 שנה בבית של אותו איש מבוגר, מבלי לדעת מה שיש לו, מתברר, לאחר בדיקה לא רק שלנו, אלא שמומחה לאוסקר קוקושקה שהגיע במיוחד מחוץ לארץ, שערכה של התמונה כ-$350,000, האיש לא ידע שיש לו כזה דבר בבית. קורה שיש משהו שחושבים שהוא בעל ערך, אבל הוא לא בעל ערך? זה קורה, ולעיתים זה גם גורם לסכסוכים ולקרעים במשפחה, ו... כמו למשל? כמו למשל, זוג שהבעל קונה לאישה תכשיטים במשך שנים, והתכשיטים הם משובצים באבנים שנראות כמו יהלומים, והאישה חושבת כל החיים שלה שמדובר אכן ביהלומים, ומתברר כשמגיע המעריך ובודק עם המכשיר, שזה לא יהלומים, והסצנה היא די מביכה לשני הצדדים וגם לנו. או מקרים רבים אחרים שהם לחם חוקנו מדי יום. יורם ואלי, אם אני אראה לכם עכשיו שרשרת
איך תבדקו אם זה נכון או לא נכון, אם זה אמיתי או לא אמיתי? מה צריך לעשות? בוא נסתכל. דרך אגב, איזו תכולה עשירה ביותר נתקלתם בה? קשה לי, זאת אומרת, אני לא הייתי רוצה לנקוב במספרים מוגדרים, אבל כמה מיליונים של דולרים. כמה מיליון של דולרים? כמה? מיליון? שניים? כמה, נו, זה לא עשרות, אבל... זה נמצא בתוך בית בישראל? כן, כן. לי אישית הזמן לראות 1,600,000 דולר, זה היה הסכום הגדול ביותר של רכוש ביתי. רכוש ביתי שאפשר לקפל אותו וללכת, לנסוע איתו, לטייל איתו. 1,600,000 דולר. זה היה הריכוש הגדול ביותר. איזו מדינה. ולמשל מלתחה של גברים או נשים, למי יש יותר? זו הכללה מאוד מאוד קשה. כמה בערך אתה מעריך מלתחה של אישה, מלתחה של גבר? סדרי גודל ריאליים זה כ-2,000 עד 2,500 דולר מלתחה לגבר. וכ-25%, 30% יותר לאישה, ולילדים, וכן הלאה. אבל ראיתי עד 100,000 דולר. כן. אצל אישה אחת? כן. 100,000 דולר בגדים? כן. ותכשיטים אצל אישה אחת? 600,000 דולר. יש גברת שחיה בינינו שיש לה? ישראל, שיש לה 600,000 דולר תכשיטים, והייתה מאוד מאוד מעוניינת תמיד לדעת אם יש עוד מישהי שיש לה אותה כמות תכשיטים כמו שלך. יש יפה כמוני. לא גילינו לה, לא היה לנו מה לגלות. נחזור לתכשיט? כן, יש לכם בחינה. כדי לבדוק תכשיט כזה, אנחנו מצוידים בתיק שהוא מלא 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 מכשירים טובים, ביניהם מכשיר שאמור לאמת יהלומים. עם זאת, כדי לקצר כאן בטלוויזיה, במבט עין, היוונים שמשובצות כאן הם אינם ילומים, אבל המתכת שממנו עשוי הטבעת הוא זהב. זה נכון. פגעתי בלי המכשיר, אבל תמיד אפשר לטעות, היא לקח בשביל זה קיים המכשיר הזה כאן. כן. לנו גם יש טבעת שנושאת את האבנים האלה. הטבעת הזאת היא מזויפת שלכם? כן. האם קרה איזה סיפור של תמונה נדירה? מה שמדהים הוא שלא תיארתי לעצמי שבבתים הישראלים אפשר למצוא תמונות שמן של מיטב הציירים העולמיים. כמו למשל? רנואר, מטיס, כל אימפרסיוניסט שאת רוצה, האסכולה המודרנית האמריקאית, ראושנברג, פרנק סטלה ואחרים, כולם נמצאים מקוריים שמן בבתים הישראלים. אם מישהו היה מספר לי לפני מספר שנים שהתחלתי בעיסוק הזה, שניתן לראות בבתים הישראלים, לא הייתי מאמין. בבית רגיל, למשל, אתה נכנס לשכונה ממוצעת, מה אתה יודע שתמצא על הקיר? על הקיר? אומנים ישראלים. מריו דורטי, אומני ארידור. היה אסכולה של האמנים שבאו עם יורם ארידור ונעלמו יחד איתו. שמות אני לא אגיד לך. שמות אני לא אגיד לך. כן. ברח לי. אתם נורא זהירים, מדוע? כי אנחנו מתעסקים ברכוש של אנשים. ודאי שלא... היינו רוצים ליצור איזשהו קשר בין הרכוש של האנשים האלה לבין אנשים שהיו מעוניינים ברכוש הזה. אני רוצה לשאול אתכם, יש טעם לבטח את הפינה הזאת? אנחנו לא נוכל להריך אותה, זה בטוח. יש טעם לבטח את הפינה הזו אם את פוחדת שהיא תישרף. הלוואי. תודה רבה, יורם, ותודה רבה, אלי. תודה רבה לכם.